כאן בערוץ של אלירז ניסוי, אני אפילו לא יודעת מה הוא. אוספים מצרכים. לא לגזורים. אוקיי, אוספים מצרכים. מה המצרכים? מצרכים. אני מציימת אותך. אוקיי, אני מציימת את אלירז, אוספת את המצרכים. מצרך ראשון, חצי שקית קטנה. מצרך שני, לק שקוף. תראו, זה ככה זה נראה, יש לי, זה ממש שקוף. זה מה זה שקוף? לא באמת, לא רואים את זה טוב. שנייה. תראו. שופכים את הלק השקוף. מה עושים? שופכים את הלק השקוף לתוך העטיפה. אבל ממש קצת. ממש קצת? ככה. וואו. שימי קצת מלח, זה יפה. לא מלח. שמתם מלח? לא, היא שמה את הלק השקוף קצת בתוך השקית. ואז שמים מלח? מה עכשיו? אנחנו לומדים סלוטייפ. איך ליצור סקוושי טבעי. באמת? כן. אולי נכניס לפה כתבי. סלוטייפ. סלוטייפ. קטן. רגע. עוד קצת לק שקוף. עוד קצת לק שקוף. אוקיי, שופכים את הלק לקצת. לק שקוף, שופכים. אנחנו לומדים עם אלירז איך להכין סקוושי. ניסויים עם אלירז. כן, ככה קוראים לזה. איך להכין סקוושי טבעי. אוקיי. עכשיו אלה צריכה להחזיק. לא, אל תחזיקי כאן. רק ממש. העוזרת שלנו? כן. בסגולים. עכשיו. ועכשיו מלח. לא, סלוטייפ. הנה. תודה. לא. אלא זה. אוקיי, אני מצלמת. רגע, לא. שנייה. לא, אל תחזיקי כאן. לא צריך. איפה המספריים הקטנות? מספריים קטנות. ככה. כן. אלה! מה? תראי לנו מלח. כאן מצלמת את זה. תעזבי. מה קורה פה? למה לא עושים מגילה? אוי, קורא לה, אנחנו ככה את מצלמת לאורחים שלך. טוב, קצת נשפך, אבל... כן, אל תגזימו. יואו, מה קורה לי כאן? טוב, היא צריכה עוד סלוטייפ. הניסוי הזה לא הכי עובד. Don't give up.